היום התקיימה במכללה למינהל הרצאה של ארגון שוברים שתיקה. נמצא איתנו כאן בן בסון, סטודנט במכללה שאחיו, סמל ראשון גל בסון, נהרג במבצע צוק איתן. איך הרגשת כששמעת על ההרצאה הזו? קודם כל, אכזבה. אני חושב שמכללה שחרתה על דגלה בעצם להיות א-פוליטית, כמוסד אקדמי שהוא לא מקדם שום אג'נדה פוליטית, הוא גם לא מאפשר קיום של תאי סטודנטים פוליטיים או אירועים פוליטיים. אני חושב שבעיקר התאכזבתי לשמוע שמשתמשים במכבסת מילים וטוענים שמדובר בשיעור על אקטיביזם ושינוי חברתי, ובפועל כופים הסטודנטים הרצאה של שוברים שתיקה, שהם כאמור ארגון פוליטי קיצוני. אני מניחה שמן הסתם חשבת על אחיך בזמן הזה. כאב לי, בעיקר. אני חשבתי על אחי, חשבתי על חברים שלי שמשרתים במילואים, חשבתי על עתודאים שלומדים במכללה למינהל, וזה חלק מסילבוס חדש שאיכשהו בנו להם בשלושה ימים האחרונים. אז כן, הרגשתי אכזבה שהפכה מהר מאוד לתחושה של עצבים על ההתנהלות הזאת של המכללה. תספר לנו קצת על אחיך גל, זכרו לברכה. אספר לכם יותר מזה, גל היה אמור לחגוג מחר יום הולדת 24. לפני 3.5 שנים הוא נהרג במהלך פעילות מבצעית בצוק איתן. הוא היה לוחם בסיירת יהלום בפלגת סמור שאחראית על כל מערך המנהרות הטרור. הוא היה בן אדם מדהים. אריה של ממש, כוח רצון ומוטיבציה שאני מאחל לכל אחד מאיתנו, כולל לעצמי. ומה לדעתך היום, נגיד גל היה איתנו, מה הוא היה חושב על אותה הרצאה? קשה לי לדבר בשמם של אלה שכבר לא איתנו. לטעמי, כמו שאני מכיר את אחי, הוא היה מתבייש בדבר הזה. הוא היה מרגיש אכזבה כמוני, שהמכללה מקיימת אירוע כזה. כן, אז אני רק רוצה להקריא לך את התגובה של המכללה למינהל, שאומרת בתגובה, המכללה למינהל רואה חשיבות רבה בקיומו של דיון אקדמי פתוח, מגוון וחופשי, ללא מורה על טקטיקות תקשורתיות לשינוי חברתי. במקביל לדיון עם נציג ארגון שוברים שתיקה, התקיים שיחה עם נציג ארגון האמת שלי, כשהסטודנטים רשאים לבחור בין החלופות. באמת היה אפשר לבחור בין החלופות? תראי, אני חייב להגיד לך בנוגע לדבר הזה. הסטודנטים לא היו רשאים לבחור בין החלופות, כי אנחנו ארגנו את החלופה הזאת כצו מחאתי. כלומר, זה לא שהמכללה למינהל אמרה, אוקיי, חבר'ה, אנחנו מביאים את שוברים שתיקה, ומולם אנחנו מביאים את ארגון האמת שלי, ובואו נערוך דיבייט, דיון ציבורי ראוי. לא. אנחנו בעצם אלה שעזמנו את זה. וכשאני אומר, אבל אנחנו מתכוון אליי ולחבר'ה הטובים מהאגודה של המכללה למינהל. כן. אנחנו הבאנו אותם כדי לדבר עם הסטודנטים עצמם, כדי שהם ידברו על מה זה מוסריות ומה זה ציונות. זה שהמכללה עכשיו מתגאה בזה שהיא אחרי איזשהו דיון פתוח, ממש לא. ואת יודעת מה? אם בחופש ביטוי עסקינן במסגרת פעילות אקדמית, חופש ביטוי לא היה שם. כן, זה ברור. אני רוצה גם שהפרשנים שלנו יתערבו בשיחה. זה פשוט מקומם לראות איך ארגון שוברים שתיקה פשוט גורם לכאב. אני אגיד ככה, א', כמובן שתחושות הכאב, הייתה לי צמרמורת כשדיבר על אחיו, ואני מאוד מזדהה עם התחושות. יחד עם זאת, כשלומדים אקטיביזם, ואני באתי מאוניברסיטת תל אביב, ושם הייתה פלורליזם באמת לכל הצדדים, אז אין בעיה שיביאו את שוברים שתיקה, אם מביאים את עד כאן, את האמת שלי, את ישראל שלי, את הדברים האלה. כן, אבל זה לא ממש קרה שם, אבל העניין הוא שאולי הגיע הזמן להוציא את הארגון הזה אל מחוץ לחוק. אני רוצה להגיד ככה, ארגון שמוציא את דיבתה של מדינת ישראל, רק נזכיר. משפט אחד ואני נותן לקרן. אי אפשר לתת לארגון אחד, לא משנה מאיזה צד הוא של המפה, לבד לדבר. אם מביאים ארגון מהימין וארגון מהשמאל שמלמדים מה זה אקטיביזם על הכיפק, אם מביאים מצד אחד, זה היום ונורא ולא מקובל. אז משהו מספר שפה הסטודנטים, שהם כנראה לימדו אותם יפה איך להתארגן, הם לקחו את היוזמה לידיים, ובעצם הם עשו את הסימטריה הזאת שהמכללה למינהל הייתה אמורה לעשות. אני מודה שאני את התואר הראשון שלי עשיתי גם במכללה למינהל, אז לא היו דברים כאלה. אני חושבת שהארגון שוברים שתיקה זה ארגון,
אני לא יודעת אם להוציא אותו מחוץ לחוק, יכול לעשות לו שירות יותר מאשר את הדבר הזה, ארגון של בוגדים. מספיק שאנחנו פה מנהלים על זה שיח פה ובכל מקום אחר, ומדברים על ארגון, זה ארגון שפשוט מוציא דיבתם של החיילים שלנו בארץ ובעולם, זה ברמת בגידה בעיניי, בערכים שלנו ובצבא ההגנה לישראל. יחד עם זאת, אנחנו דמוקרטיה חזקה מספיק כדי להתגונן גם בפני ארגונים כאלה, ואנחנו יכולים פשוט בשיח הזה להוציא אותם ולהוקיע אותם ככה. אז אני חייב, אני חייב רק להוסיף דבר קטן בנוגע לדברים של שתיכם. קודם כל, דיון לא היה פה. הסטודנטים שהגיעו לשיעור בתקשורת, במסגרת קורס שמקבל נקודות זכות, חד משמעית הושתקו, אוקיי? וכשאני אומר הושתקו, אני מדבר על סטודנטים שרצו לשאול שאלות, והמרצה אמר להם, בלי לשאול שאלות. אני מקווה שהשאלו גם אם הוא אמר להם. הבטיחו להם שיש שאלות בסוף, כמובן שזה לא התקיים ולא כלום. עכשיו, בנוגע לזה שהם, האם הם בוגדים או לא בוגדים, תראי, אפשר להתווכח המון על המטרה שלהם, אם זה נכון או לא נכון. לא נוכל להיכנס לסוגיה הזאת כרגע, אבל... האמצעים הם פסולים. הטענה שלי, סליחה, היא לא נגד שוברים שתיקה, אנחנו נגדם מפה ועוד ההודעה החדשה, זה כנגד המכללה שחוררת הדגלה להיות א-פוליטית וניטרלית, ובסופו של דבר מקיים דיון פוליטי במכבסת מילים של אקטיביזם חברתי. הדברים ברורים, בן בסון, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה שהזמנתם אותי. בבקשה, נמשיך לעקוב.